עם הרב משה יגרה זן גטרב תפשינן ב' עם שני השיעור אמונה להפליל 12-12-12 בדרך כלל התהליכים נפתרים בקלות. אני אפסיק לרגע זה לדבר, אני אומר מגדים, סמחתים במילואים, בקבע, סיירות, טייסים, שליטה מוחלטת של התנועה הקיבוצית, וחלה נסיגה, נסיגה מאוד גדולה. והשאלה היא איך אנחנו מתייחסים אל הדבר הזה. זאת אומרת, אולי אני אמחיש את זה, היה לי מפקד אוגדה כשהייתי עם מפ"י, שהיה מפקד סיירת גולני, אחר כן מג"ד שכבש את החרמון, מג"ד של גדוד 51 של גולני, ולימים הוא נהיה מפקד אוגדה. ונהיינו חברים טובים מאוד. הוא אדם לא דתי, גדל בקיבוץ יגור, עולם אחר לגמרי. אבל זה היה בן אדם שאני הרצתי, הוא לא אדם דתי. ולכאורה, מה מצאתי באדם הזה? וזה הוא מייצג אצלי דור שלם של אנשים שהם היו עמוד השדרה של צה"ל. האיש הזה במלחמת יום כיפור לא הסכים לקבל צל"ש, לא הסכים שאף קצין אצלו בגדוד יקבל צל"ש, רק חיילים קיבלו צל"ש לגדוד 51, והם כבשו את החרמון בסוף. היה לו 45 הרוגים, 110 פצועים בגדוד, הוא עצמו היה פצוע קשה, והם כבשו את החרמון. מבחינתי, מה שהוא מסמל, זה דור שהולך ונעלם. זה דור של אנשים שלא יודעים לדבר, לא יודעים לנעום, אנשים אילמים. אבל עם אמת פנימית כל כך חזקה, שאני לא יודע מאיפה השורשים שלה, אבל זה כנראה שורשים יהודיים של ההורים, סבים שלהם, וזה הדור נפלא. דור של מסירות נפש על הארץ, על המדינה, ושאלה איך אנחנו מתייחסים עכשיו אל התהליך הזה של ההיחלשות שלה מבחינת המוטיבציות הציוניות. הגמרא אומרת, כל הנהנה מן העולם הזה ולא ברכה, כאילו כפר בקדוש ברוך הוא ובכנסת ישראל. אז הקדוש ברוך הוא זה פשוט, הוא מחיה את הכל, הוא נותן גשם, הוא נותן פרנסה, אז אם אתה לא יודע להגיד תודה, זה שיש לך את זה, ואתה לא יודע לשמוח עם מה שיש לך, אז אתה כופר בקדוש ברוך הוא. אבל מה כנסת ישראל עושה? כל הנהנה מן העולם הזה ולא ברכה, כאילו כפר בקדוש ברוך הוא ובכנסת ישראל. והגמרא אומרת, מביאה סיפור על ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט היה תלמיד חכם גדול. הוא הלך עם אחיה השילוני, וכל תלמידי החכמים היו כעשבי השדה על ידם. וירובעם בן נבט הייתה ביקורת אמיתית על שלמה המלך. אתם יודעים שדוד המלך אפשר דרך הארמון שלו להגיע להר הבית. ואילו שלמה התחתן עם בת פרעה, בנה לארמון, וחסם את המילו, שזה הנתיב שדרכו עולה הרגע, היו להם עולים להר הבית. וירובעם היה לו ביקורת על שלמה, על הדבר הזה. ביקורת אמיתית ונכונה. אבל עם הביקורת הזאת, ירובעם הגיע מאוד רחוק, כמו שאנחנו יודעים, אשר חטא ואשר החטיא את ישראל. איך מתלמיד חכם מופלג, מופלג, שהיה ירובעם בנבט, הגיע להיות ירובעם שהחטיא את ישראל. תהליך שהגמרא מדברת עליו הוא קודם כל אי הכרת הטוב. ירובעם בן נבט לא ידע להכיר טובה למי? למשפחה של דוד המלך. כי משפחה של דוד המלך, דוד המלך מביא לגמרא איזה פסוק שדוד המלך ניצח את הפלישתים בגת, הוא לא זכר את חסדי דוד. עם כל הכבוד שלך לביקורת המוצדקת על שלמה, איפה הכבוד שלך למה שדוד עשה למען עם ישראל? כל מי שנהנה מן העולם הזה בלא ברכה כופר בכנסת ישראל, במקרה הזה זה דוד המלך. לא מבין מה דוד המלך עשה בשביל עם ישראל. הסברות שלו של בית המדרש היו נכונות, ולמה הוא סותם את המילו, הכל היה נכון. אבל ברגע שאין הכרת הטוב, לא יודעים להכיר את הטוב למה שפעלו אלה שקודם היו. כל התורה הולכת, ומזה נהיה ירובעם בן נבט אשר החטיא את ישראל. אם אנחנו לא נדע להעריך ולהעריץ את הציונות החילונית על מה שהיא עשתה פה,
להריץ על מה שהיא עשתה למה שיש לנו פה מדינה, מה שיש לנו צבא כזה. זה הכל הם. אנחנו היינו שוליים שבשוליים. אנחנו זה הציונות הדתית. שוליים שבשוליים. והם הרימו פה משהו ענק, עם עוצמה גדולה מאוד. של מסירות, של אחריות. תלכו לתנועה הקיבוצית, תראו מה הם עשו במדינה. אין עולה חדש שלא עבר דרך הקיבוץ. אין מפה במילואים שהקיבוץ לא תמך בו כשהוא היה 70 יום בשנה מילואים. או מגע 90 יום בשנה מילואים. התנועה הקיבוצית עשתה דברים נפלאים לקיים את המדינה למה שהיא היום. אם אנחנו לא נדע להעריך מה שהם עשו, לתת להם את הכבוד, אנחנו מגיעים למדרגה של ירובעם. בלי להרגיש בכלל. כי יש לנו ביקורת עליהם. יש ביקורת, כמו שעל ירובעם על שלמה. אנחנו חושבים שהם סוטים, שהם טועים, מהדרך אפילו שאבות התנועה שלהם, קל וחומר, מסורת ישראל. אבל אם לא נדע להעריך באמת, וגם להגלם את התחושה שאנחנו מעריכים אותה. היה פה עכשיו יהודי חשוב, שיש לנו ויכוח קשה מאוד איתו. יהודי הזה היה ראש אגף בשבק, איבד רגל פה בעזה, במסגרת אותו רכז שבק. והגיע לדרגת של אלוף בשבת. ואתה רואה בסוף שמה שהאדם, כל בן אדם צריך, זה הערכה למה שהוא עשה, למה שהוא פעל. אפשר לחלוק, אפשר לחשוב אחרת, אבל אם בסוף יהיה זלזול או אי הערכה, אוטומטית נוצר פה עימות בלתי פתיר בתוך בקע, בתוך החברה הישראלית, שמוביל אותנו להיות ירובעם בנבט, חס וחלילה, ומלחמה שמפלגת את האומה לשני עמים, יהודה וישראל. היה הזכרה של הבת שלי ביום חמישי, הבת שלי נהרגה בתוך הילד בצבא. הגיע אחד שהייתי מ"פ בצבא, היינו מ"פים ביחד בשריון בסיני. חילוני, אבל מה זה חילוני? אס לי. אנחנו חברי נפש, הוא מנהל חברת הייטק, וחברי נפש, הוא בא, תמיד הוא מגיע בהסגרה אחרי כולם, שיהיה לנו זמן לדבר אל תוך הלילה. הוא רק אולי לסבר את האוזן, בישיבת מפקדים, שהיה לנו, המג"ד שלנו, עשה ישיבת מפקדים יום חמישי בלילה, כל מ"פ צריך להגיד איזה בעיות יש לו, אני אמרתי שאחד הטנקים אצלי הלך לו מנוע. הגיע תור של מ"פ ג' זה אותו בחור, אמר גם אצלי הלך מנוע. ליל שבת אני הולך לאוהל של הבית כנסת בגדוד, בסיני, ואני שומע אוטו, מסעית מצפצפת בשין ג' הבנתי שהגיעו המנועים, הגיעו המנועים, אני עליתי על בגדי העבודה, לקחתי את החוליה הטכנית, והחלפנו מנוע לטנק, כי היינו בכוננות שתוך חצי שעה אנחנו צריכים להגיע לתעלת סואץ, והערכתי שבזמן שלוקח להחליף מנוע, זה לפחות שעתיים, שעתיים וחצי, אם לא מסתבכים, אז אני לא עומד בכוננות, ולכן הכנסתי את המנוע בשבת. המנוע של הפלוגה ג' של הפלוגה השנייה, הוריד אותו הבום, מפה חילוני, חיכה למוצא שבת, ובאו אליי חולי הטכנית, תגיד, אתה מפה דתי, אצלך עובדים בשבת, אצלו נחים בשבת, ככה זה? התשובה היא מאוד פשוטה. כי הוא פחד, היה לו חיילי הסדר ניקים, חיילי הסדר, והוא פחד שאם הוא מפעיל אותם בשבת, יקבל תלונה על זה שהוא עבד בשבת. אני לא עשיתי את החשבון, עשיתי את החשבון של הכוננות. והיה ברור לי לגמרי שאני לא עומד בכוננות אם אני לא מכניס את המנוע בשבת. חברות נפש עם הבחור הזה. והוא, שיחחנו לתוך הלילה סיפור של שירת נשים, אתם אומרים, הבן שלי שהיה בקורס קצינים האחרון, הסיפור של שירת נשים הוא אחד מהצוערים שיצאו החוצה. והתפתח ויכוח על הדתיים ומה אנחנו עושים ואי אפשר להיות ביחד. אז אני מקדים ואומר, לפני שאומרים כל דבר, אם לא יהיה לנו הערכה אמיתית למה שהציונות החילונית עשתה, אמיתית, לא כאילו, אלא להבין באמת שמה שהם פעלו זה מה שיש פה היום. להכיר טובה, להכיר טובה למי שפעל את הדברים האלה, בלי זה אנחנו באמת במסלול של התנגשות בלתי הפיך. ועם כל זה, אנחנו לא
שותקים, יש לנו אמירה, אנחנו באים לצבא ואנחנו אומרים מה שאנחנו חושבים. לא יכנס לסיפור של שירת נשים, אבל ברור לגמרי שבחור שהוא גדל עם ערכים מסוים, צריך את הערכים האלה להביא לידי ביטוי גם בצבא, ולא לחשוש. הערכים זה לא רק ערכים של הדת, ערכים זה גם ערכי פיקוח נפש. היה פעם כשהייתי מג"ד, יצאנו לאיזה מבצע בלבנון, היה קבוצת פקודות המבצע של שאול מופז, שהיה מח"ט הצנחנים, בני גנץ היה מג"ד, ואני הייתי מג"ד של הטנקים, ובני גנץ היה מג"ד צנחנים. ובקבוצת פקודות הזאת בשבת לא הזמינו אותי. אני הייתי מפקד של כוח הטנקים של המבצע, ולא הזמינו אותי לקבוצת פקודות, זה התדריך, זה שתבינו, לחימה של טנקים וחיר ביחד, זה הדבר מורכב ביותר, טנק בקלות יורה פגז ועוד 5, גם 10 אנשים, או דורס מישהו, התיאור חייב להיות מדויק בלחימה בשטח בנוי, טנקים וחיר. לא הזמינו אותי לקבוצת פקודות. לקחתי את הג'יפ בשבת, נסעתי לתדריך בלי שהזמינו אותי. התוודעתי לזה שיש את זה במקרה. אני מגיע עם המ"פ שאמור להיות כוח הטנקים של המבצע, לא מבין למה אני לוקח אותו בג'י בשבת, הוא יודע שאני אדם דתי. אמרתי לו, בוא, יש תדריך. אני נכנס נעימה, מופז עומד עם המפות על הקיר, מסביר על כל התהליכים של המבצע, ואני מצדיע לו, הוא יגיד, לא זימנתי אותך. אמרתי לו, באמת, למה לא זימנת אותי? הוא אומר לי, חשבתי שאתה דתי. זאת אומרת, תדריך למבצע של פיקוח נפש, ללא ספק, והוא לא הזמין אותי בגלל שהוא חשב שאני דתי, אז אני לא אסע בשבת. עכשיו, זה נכון שאם הוא עושה את התדריך ביום חמישי היה עדיף, אבל כנראה שלא היה לו זמן אחר, אלא בשבת, אז כבר שיש לי זקן, אז הוא לא זימן אותי. זה לי הפשוט שאני נוסע בשבת. אם אדם, כשאני מדבר על ערכים, זה לא רק ערכים דתיים, זה ערכים גם של פיקוח נפש. אם אדם מבין שמה שמוטל עליו, משימה שמוטל עליו, זה עכשיו לשמור על המדינה, הוא כל רגע תחת התחושה הזאת, שהוא עכשיו מגן על המדינה, והוא צריך לשמור, לעשות את הכל. אז אני 5.5 שנים בצבא לא פתחתי ספר. לא פתחתי ספר. נכון, זו התקופה של יותר, קצת יותר משמעותית, מלחמות יותר משמעותיות מה שעכשיו יש, אבל בכל זאת. ואיך בכל זאת ניתן להשפיע. אני חושב שהתורה שאתם לומדים היא בסופו של דבר מפתח לבניין היותכם חיילים, מפקדים טובים. צריך את הסיפור שקרה לי פה ממש לא רחוק מכאן. הייתי מג"ד מילואים, קיבלתי אחריות פה על הגזרה מפה עד הצמונה של פעם, הצמונה שלפני הגירוש. ו לילה אחד, פתאום יש איזו תנועה מתוך שטח מצרים שמזה הקשת פה ביבול, אני חושב זה יהיה תנועה מתוך שטח מצרים. ישר נערכתי, הבאתי כמה שיותר חיילים לשמור, ובמידה שחוליית מחבלים חודרת פה לכיוון היישובי. במקביל, פתאום נגיעה בגדר באזור רפיח. נגיעה בגדר זאת של מחבלים או מישהו נמצא כבר על הגדר. עכשיו צריך לקבל החלטה במצב כזה, האם לשלוח את הכוח למקום שיש נגיעה בגדר, בהלכה שיש כוח מוגבל, ללכת לנגיעה בגדר, לעומת פה שזה היה תנועה בעומק שטח מצרים, אבל חריגה מאוד. זאת אומרת, מתוך מצרים לתוך כיוון ישראל, לא יכולנו לזהות כמה אנשים זה, אבל ראינו תנועה. אז אני קיבלתי החלטה לשלוח רק מ"פ אחד לשם לבדוק את הנגיעה, ובואו נשאר עם כל הכוח כאן באזור. ואז קשתית במושב השני, כבר לא זוכר איך קורא למושב הזה, אומרת שאם זה שתי דמויות שרצות 300 מטר מהמושב, מכיוון צפון לכיוון דרום. תוך 11 דקות מהרגע שהיא דיווחה את זה, תפסנו שני מחבלים הכי מבוקשים ברצועת עזה שניסו לברוח למצרים. עכשיו, הם ניסו לברוח, הם היו בלי נשק. אם אני לא הייתי עם כל הכוחות מרוכז בגזרה הדרומית, אלא שולח את הכוח לצפון, שנגעו כבר בגדר, היינו בלי השניים האלה. הנגיעה בגדר בצפון הייתה זה כלב שנגע בגדר והדליק נורית.
מה בסוף גורם לאדם לקבל החלטה לפעמים נכונה, שהיא מצילה חיי אדם, והחלטה שהיא מכירה חיי אדם. אולי להמחיש דוגמה, מבצע חומת מגן, כוח של שלדג וגדוד 50 עושה פשיטה על כפר ליד חברון, מפקד המחלקה בשלדג הוא בוגר המכינה שלנו, והמחת זה דרור ויינברג, השם יקום דמו, ואני ישבתי בחפק, ופתאום צלף מזהה דמות על גג, ובואו אומר, תמתין, עוד אין אישור ירי, עד שלא יהיה לנו שתי אינדיקציות, שזה באמת, כי על הגג אסור היה לצהל לעלות, רק בתוך הבתים, לא על הגג. ואז הצלף אומר, אני מזהה שיש לו כפייה. ואז המחד, רוב היה, ונותן אישור ירי, נותן אישור ירי, ואז פתאום אנחנו שומעים מגדוד 50, סיין חפי, נפצע אנוש. הבנו שזה דוץ, ונהרג לנו סיין חפי, מגדוד 50. איך זה קרה? אולי על הגג, הוא היה בקומה שלישית, אבל זה נראה במכשירת לילה כמו גג, וכפייה לא הכפייה, אלא הרשת הסבר שהתנפנפה. תראו, כמה החלטות שאדם שמגיע לצבא במצב שהוא ממם או מנפי או מגע צריך לקבל, שעניינם חיי אדם. מאות, מאות. סוף השאלה היא מה אדם מגיע, עם איזה ערכים הוא מגיע, עם איזה שכל הוא מגיע, עם איזה מוטיבציה, על מה תשומת הלב שלו, על מה הוא חושב כל הזמן. ממילא כל המטענים שאדם בא איתה, בסוף הם באים לביטוי ברגע מסוים. אני יכול לומר שהשיקול הזה פה שהיה לי, להשאיר את הכוח פה ולא לשלוח לשם, זה לא שרצה לי איזה גמרה בשטח, אבל הרגשתי שפה יש משהו חריג, ושם יש לי משהו שמדי פעם היה נגיע בגדר של איזה חיה, ולקחתי סיכון. אני מודה שלקחתי סיכון. אם בפועל היו מחבלים ברפיח, ואני נמצא פה, אז היו חודרים אחד היישובים שלנו, לעצמונה או לפעת השדה, אחד היישובים באזור הזה. זאת אומרת, בסוף יש לך כמות מסוימת של חיילים, כמות מסוימת של משימות, צריך לקבל החלטה. מה בסוף גורם לאדם לקבל את ההחלטה הנכונה בשדה הקרב? אם בכלל להגיע לשדה הקרב, ובשדה הקרב מה לעשות, איך לתפקד, איך לתפעל, קשור לתורה שהוא בא איתה. תורה שהוא בא איתה זה לא הגמרא. פעם בא אליי בוגר מכינה שלנו שבא מאיתנו לישיבת הסדר, הוא אומר לי, אחרי שהוא סיים שנה וחצי הוא עבר להסדר, הוא אומר, אני חושב שהצבא פועל בצורה לא הגיונית, מפקדים בוקים, ואמרתי, תן לי דוגמה. הוא אומר, תראה, יש לנו מלא זמן פנוי, אנחנו רצינו להוריד גמרא לשטח ללמוד גמרא ולא נותנים לנו. אמרתי לו, ומה עוד לא הגיוני? הוא אומר, אסור לנקות נשק באוהל. מה זה אסור לנקות נשק באוהל? הרי באוהל יש אור ובחוץ חושך, אז איפה אני יכול לנקות את הנשק יותר טוב? באוהל, נכון? שאלתי אותו, תגיד לי, איזה גמרא רציתם להוריד לשטח? אז הוא אומר, תראה, בישיבה לומדים כתובות. אמרתי לו, אתה הולך להתחתן עכשיו? שאתה מוריד כתובות, אתה הולך להתגרש עכשיו? בוא נלך איזה גמרא היית צריך להוריד לשטח. אומרת הגמרא, אין מנקים, המשנה אומרת, אין מנקים נשק באוהל. אמר רבא, מה איתה אמר? אמר רבאי, דאי כאינשי, דקה מנקי נשקי בבנזינה. אמר רבא בר בר חנה, לדידי חזלי, איו הלאה, דעלה בלהבות, כמה שמלה. זה הגמרא שאתה צריך להוריד. בסוף, כל פקודה בצבא, יש מאחריה כל כך הרבה דם, כל כך הרבה שטויות שאנשים עשו, שבגללה הפקודה היא פקודה, קודם כל תנסה להבין מה עומד בראש של המפקד. הוא בעצמו לא יודע ממה הוא נותן את הפקודה הזאת, אבל תבין שיש לו משהו מאחורי זה, תנסה לחקור את העניין. מה אתה מוריד לי עכשיו כתובות לשטח? זה הסוגיה שלך עכשיו, צהל, ביטחון ישראל, זה המשימה שלך עכשיו, אתה לא בישיבה עכשיו, אתה עכשיו בצבא, תהיה איפה שאתה נמצא. אין ספק שהתורה, לימוד התורה, הוא המפתח להיותנו יהודים, להיותנו חיילים, להיותנו מפקדים. אתם יודעים, מתופפים פה מדי פעם פצמרים, קסאמים. בזמנו היה איש אלוף פיקוד דרום, אמר, אני בעד שיגדר בין רצועת עזה לבין ישראל,
הם שם, אנחנו פה, זה היה גדר. אמרתי לו, גדר? עם גדר אתה פותר את הבעיות הביטחוניות? אמר לי, כן, תראה, גדר, זה עובד. מי שלומד בבא בתרא, זה פסוק שכתוב בסוף פרשה שעברה, כתוב, בני עשיו אחורי יושב הארץ ההיא. שואלת הגמרא, מה זה יושב הארץ ההיא? מי זה, מי זה יושב בשמיים? אלא בני עשיו אחורי יודעים להריח את האדמה ולהגיד איפה מתאים לשתול עץ כזה, איפה מתאים לשתול עץ כזה. ובאמת בגמרא בבא בתרא יש דין, שאם אדם חופר בו, בשדה שלו, האחר שגר מעבר לגדר ויש לו בית פרטי, לא יכול לשתול עץ במרחק מסוים שהשורשים עלולים להגיע לבור המים של השכן. למה? כי דרכו של עץ, עם השורשים לעבור מלמטה, ולחטוף את גלעד שליט דרך מנהרת התת-קרקעית, נכון? ככה היה? זה מה שהעץ עושה. ומה לעשות? יש גם בבת הדין של איזה קריאה. אתה אצלך בתוך הבית שלך, לא יכול להרים קיר בגובה 100 מטר, ולגנוב לשכן שלך את השמש שהיא עושה לו את הדשא, כי דשא לא יכול לגדול בלי שמש. אז זה אצלי בגינה, אני יכול לעשות אצלי מה שאני רוצה. תשובה לא, יש הזק של השמש. וכל אחד שמבין, שלומד בבא בתרא, מבין שגדר לא פותר את הבעיה, כי יש שורשים מלמטה ויש מלמעלה. אבל גנרלים שלמים, רבים מאוד בצבא הגנה לישראל, חשבו שאם יהיה גדר ייפתרו בעיות הביטחון של ישראל. איך אפשר להגיע להבנה כזו? האתגר של השירות הצבאי המשמעותי הוא ביטחון ישראל. בסוף, לכתפיים שלכם יום אחד, אף אחד לא יודע בדיוק איך ומה זה יכול להיות בתור מפקדים, בתור חיילים, בתור חימושניקים. זה לא, אי אפשר לדעת. יש לי חבר שגר בסוסיה על ידינו, כל השירות הצבאי שלו לא ירה כדור אחד נגד אויב. הפעם היחידה שהוא ראה כדור זה שמישהו בטעות הכניס לו כדור בראש באימונים, הוא נפצע קל, לא קשה. והנה לפני 3 שנים הוא הלך בירושלים וזה מחבל עם טרקטור התחיל להשתולל, וזה הזמן שהאיש הזה סגר איתו חשבון ורק אתה מחבק בגיל 56. עד אז הוא לא ירה כדור אחד על מחבק, אתם שומעים? אבל הוא הלך עם נשק והערני, בחור אמיץ, סגר את החשבון עם... אנחנו לא יודעים מתי ואיך פתאום האחריות על ביטחון ישראל נופלת על כתפיים שלנו. אנחנו רוצים להתכונן לזה דרך הלימוד, דרך הקושי, דרך המקצועיות שאנחנו רוכשים בשירות הצבאי, ומוטיבציה ארוכת שנים. כלומר, השירות הצבאי לא נגמר בגיבוש ולא נגמר באימון, נגמר מסלול, ארוך שנים. באמת באמת עיקר הצבא שלנו הוא צבא המילואים. רוב הצבא הוא צבא המילואים, גם רוב איכותו של צבא נמצאת בצבא המילואים. ואני השתחרתי סגן מהצבא, ובצבא המילואים התקדמתי כי הערכתי שזה חשוב, וזה לא קריירה צבאית. ואת לא כל אחד שלא ממשיך קריירה צבאית זה אומר שהוא מתנתק מהצבא אחרי 3 שנים. עושים את השירות וממשיכים. והדוגמה הזאת של התנועה הקיבוצית של שנים רבות שהיא נשאה על כתפיה את ביטחון ישראל היא דוגמה שאפשר ללמוד ממנה הרבה מאוד. אני אסיים בסיפור שקרה לי גם כן פה באזור באותה מילואים. היה לי כמה אירועים מעניינים במילואים האלה. הצמונה עדיין הייתה שם, אפשרי. עשיתי ביום הרביעי למילואים תרגיל. התרגיל כלל כאילו מחבלים באים מתוך רצועת עזה ונכנסים לעצמונה. עכשיו, הרבה לפני הפיגוע בעצמונה הזה, זה היה בשנת 91. התרגיל כלל הליכה על עקבות, צצות תאורה באוויר, להודיע ליישובים שמחבל חצה את הגדר. התרגיל התחיל ב-10, 10 וחצי, העקבות, צצות תאורה. שעה אחת גמרנו את התרגיל, בכך שתפסנו את שני המחבלים האלה, כאילו בתרגיל, הלכתי לישון. בבוקר ב-7 אני מקבל טלפון
שני גופות של מחבלים על החוף. אני מגיע לחוף שם מול פאת השדה. שני מחבלים, חליפות צלילה צהובות, כל אחד מהם עם אקדח ומשתיק קול, 10 רימוני רסס כל אחד מהם, עם סנפירים, בגלל זה חומר כזה שלא יעשו עקבות הסנפירים, כשהם הולכים על החול, חוליה, מה שנקרא, של פתח, אבל חוליה מאוד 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 רצינית, שני מתים על החוף. טוב, אני מנסה, הולך למוצב של חיל הים, מוצב אלוף, המוצב הדרומי ביותר, של חוף הים של ישראל, שואל את איש חיל הים שם, תגיד לי, ראית משהו מיוחד בלילה? אומר לי, לא. אבל הייתה איזו ספינת דייק שבימים האחרונים נסעה, חזרה, ובאמת גם אתמול בלילה היא בשעה 12, 11:30, 12, היא גם כן הייתה והזרנו, סימנו לה להתרחק והתרחקה. באמת, מה שקרה זה דבר כזה. שני המחבלים האלה תכננו לעשות פיגוע הרג במלון בגוש קטיף. פיגוע הרג, דיינו, פשוט להיכנס להתחיל להרוג באמצע שיחות מדריד, זה היה בשנות 91, כמו שאמרתי. עכשיו, למה הם מתו? הם, אסירת דייג הורידה אותם, עזבה אותם, התחילו לשחות לכיוון הגוש, וחיל הים לא זיהה כלום. פתאום רואים פצצות תאורה באוויר. הם חשבו שגילו אותם. שעו בים, אחד מהם הוא להסתבך ברשתות של הדייגים של חאן יונס, ושניהם טובים. אני, דרך הסיפור הזה, בעיתון היה כתוב שני גופות של מחבלים נמצאו בחוף, כן? הסיפור הזה הוא סיפור פשוט, שאנחנו צריכים להכין את הסוס. דיינו, סוס מוכן למלחמה, ואז להשם התשועה. אנחנו צריכים להכין את הסוס. להיות חיילים טובים, להגיע עם מוכנים, להיות עם כושר, להיות מקצועיים, להיות עם מוטיבציה, הכל נכון. בסוף יש גם השגחה אלוקית, סייעתא דשמיא, ובמקרה הזה, פשוט, ששני המחבלים האלה, לו לא היה התרגיל הזה, הם היו במלון, עם פיגוע הרג המוני. אז כששואלים אותנו הרבה פעמים, בסוף יש השגחה, אז מה אתם עושים? כשאנחנו פועלים, אז ההשגחה היא פעילה, וכשאנחנו ישנים, גם ההשגחה ישנה. ולכן מה שאתם עושים פה במכינה, לומדים, מתכוננים, זה הדבר הנכון לעשות, תעשו את זה טוב, תלמדו טוב, שיהיה לכולם בהצלחה.